Hey, בוקר טוב לכולם, ברוכות הבאות למסכת מועד קטן, אשר כוחם על הסיום אתמול, מי שסיימה, ומי שלא הצליחה להגיע לסיום, אז הכל נמצא באתר, בדף מגילה למדבט, אפשר למצוא. הדף היום מוקדש ידי בלימה שטורחן, לזכר נשמת אביה, יצחק צבי בן בלימה וחיים שמעון, וגם מוקדש ידי גבריאל אלטמן, לזכר נשמת חברה שלה, נעמי רוזן, ולרפואה שלמה למרים אליזה בת שפרה חנה. אוקיי, מסכת חדשה, אני חייבת להגיד שאם טרם הספקתם לראות את ההקדמה של דוקטור איילת הופמן ליבסין, שנמצא באתר וגם בפיד של הפודקאסט, אז כדאי להקשיב, היא עושה סדר במשניות, מה שאני לא מספיקה בדרך כלל בשיעורי דף יומי, באמת ללכת וכן בדרך כלל אנחנו עושים את זה אולי לקראת הסוף יותר, אבל בעצם מדברת על המסכת ובעצם על שני חלקים שלה, כן, אם ראינו במסכת מגילה, שהיו בעצם התחלנו עם נושא המגילה בפורים ועברנו משם לקריאת התורה בבית הכנסת, אז גם כאן אנחנו נסתה מהנושא, שהנושא בעצם במועד קטן זה חול המועד, כל מיני דינים של חול המועד, ומשם אנחנו בעצם נעבור לדיני אבלות, ויש קובץ בעצם בתוך המסכת שלנו שדנה דווקא בדיני אבלות, נראה את הקשר ביניהם בהמשך, ובשיעור של דוקטור איילת ליבסין היא עושה קשר ממש יפה ומדברת על המבנה של המסכת, הקדמה כללי. מה שנראה ממש לפחות בחלק הראשון של מועד קטן, זה כל מיני דינים בכל המועד שמותר לעשות בשדות, כן? ומה שמותר, מה שאסור, נראה כמה כללים בעצם, מה קובע, מה מותר, מה אסור, ולמרות שאני חייבת להגיד שכפי שרגיל במשנה ואפילו קצת בגמרא, שמדברים על מקרים, אנחנו צריכים ללמוד מתוך מקרה מה הכלל, ולרוב כאן אפילו הראשונים הם אלו שמדברים, אלו שכבר מגיעים אחרי שהגמרא כבר כתובה, ומנסה לתת לזה כותרות וכללים ונושאים כלליים, שזה לא ממש מופיע בסוגיה שלנו. אני כבר אתן דוגמה שבעצם נראה דברים של האם יש הפסד, אין הפסד, האם יש תרחה יתרה, אין תרחה יתרה. Okay, זה דברים שעומדים מאחורי המקרים האלו, אבל לא נאמרים במפורש בגמרא, אוקיי? Okay? או אם בגמרא כן באיזשהו שלב, אבל לא במשנה. לרוב, בחלק הראשוני, זה מקרים ספציפיים, צריכים כאילו לגזור משם את הנושאים הכלליים, את הקווים בעצם. עם זה אנחנו נתחיל את הלימוד. משקים בית השלחים במועד ובשביעית. אנחנו מתחילים עם עניין מועד, אבל בגלל שאנחנו מדברים על עבודת קרקע, אז מדברים על זה גם בקשר לשנת שמיטה, מה מותר ומה אסור בשנת שמיטה. מה שנצטרך להגדיר לפני שאפילו ממשיכים זה מה זה בית השלחים. Okay, יש שדות שבעצם, רש"י אומר דווקא בית השלחים זה שדה שהיא עומדת בהר, וצריך להשקותה תמיד, בגלל שזה בהר מה קורה, המים זורמים משם למטה, ולא נשארים שם. Okay, שאם זה בעמק, הרי המי גשמים מקיימים את השדה. אבל אם זה שדה שצריך מים, וזה לא מספיק שזה מקבל מי גשמים, אז אנחנו מדברים כבר על שדה, שאם לא נשקה את השדה, הרי יהיה הפסד. עכשיו, להשקות שדה זה גם לא כזה תרחה, אם אנחנו נדבר על המושגים הפסד ותרחה, אז כאן יש לנו הפסד, כי זה בית השלחים, זה מקום שצריך, דווקא בגמרא נגיע מאיפה הגענו משלחים לתרחה, מקום שצריך מים, כאילו מבחינה אטימולוגית, אז בעצם אנחנו מדברים כאן על האם אפשר להשקות, שהשקיה זה לא ממש עבודה קשה, אז משקים את השלחים במועד ובשביעית, מותר להשקות שדה שצריך את המים, גם בחול המועד, במועד אנחנו מדברים על חול המועד, וגם בשביעית, בין ממעיין שיצא בתחילה, בין ממעיין שלא יצא בתחילה, עכשיו אנחנו מגדירים שני סוגים של מעיינות, אנחנו בעצם לוקחים מעיין וכן עושים אמת מים כדי שהמעיין יכולה להגיע לשדה. עכשיו יש שני סוגים, יש מעיין שיצא בתחילה, זה מעיין שרק עכשיו התחיל לצאת משם מים, ואז בעצם אנחנו צריכים לסדר, יש לנו אמה כאן
שמיועד זה רק ההתחלה, אז נראה בגמרא אם קוראים לזה אתי לאמפולה, יכול להיות שזה ייפול, ויש חשש לטרחה יתרה. Okay, כאן אנחנו נגדיר בין טרחה יתרה, אין טרחה, או משהו אמצעי שזה יכול לגרום לטרחה. שאם אני משתמשת בזה, אולי זה ייפול ואני אצטרך להקים את זה מחדש, וזה יוסיף טרחה. אז כרגע זה לא טרחה להשקות משם, אבל אולי זה יגרום לטרחה. ולכן אנחנו נעבר על שתי קטגוריות. יש מעיין שלא יצא בתחילה, ומעיין שיצא בתחילה. אז אם זה יצא בתחילה, זה אומר, זה יצא רק עכשיו. אם כן, האמה שעשינו היא די חדשה, אם כן יש חשש שמיישבר, ונצטרך לסדר. אז חשש לטרחה יתרה, למרות שכרגע זה לא ממש טרחה. ולהשקות גם ממעיין, אוקיי? אז כאן הם לא מבחינים, הם מזכירים שני המקרים, לא משנה אם זה יצא בתחילה, ולא משנה אם זה ישן, ואין חשש, כאילו האמה שמביאה את המעיין לשדה, זה לא חדש, אין חשש שזה ייפול, אוקיי? אז שניהם מותרים. אבל אני רק נזכרת במשהו שאיילת הזכירה בשיעור, שזה גם, קצת אני חוזרת אחורה, כל המושג, אנחנו מדברים עכשיו על חול המועד, וכל המושג של חול המועד זה, הייתי אומרת במילים, אקסימורן, כן? כאילו זה חול וזה מועד, כן? זה שני דברים שבדרך כלל לא הולכים יחד, או שזה חול, או שזה מועד, אז אני רק רציתי להזכיר את הדבר הזה, שיש כאן אופי מיוחד, ואנחנו צריכים למצוא בדיוק מה האופי, איך אנחנו רואים בזה יום חול, ואיך אנחנו רואים בזה מועד, ואיך, כן, איך אנחנו עושים את האיזון בין הדברים, וזה בדיוק מה שאנחנו עושים כאן, שזה מנסים למצוא דרך שכן מותר לעשות דברים מסוימים, אבל אנחנו לא רוצים שזה ירגיש כמו חול ממש, אלא כמו מועד, ולכן איפה שמים את הגבול, מה מותר, מה אסור. כן? אז בואו נמשיך הלאה. נראה את זה לאורך כל המסכת בעצם. אוקיי, אז שוב. משקים בית השלחים במועד ובשביעית. לא משנה אם זה מעיין שיצא בתחילה, בין ממעיין שלא יצא בתחילה. אבל אין משקין לא ממי הגשמים ולא ממי הקילון. אוקיי? אם אנחנו לוקחים מי גשמים, הרי אנחנו צריכים, זה כבר עבודה. אוקיי? זה מה שנקרא טרחה יתרה, לקחת ממי גשמים, או ממי הקילון, שזה בעצם, כן, רק שנייה, שאני אזכר מה זה בדיוק במי הקילון, רק שנייה, שכחתי לשנייה. מי הקילון זה, נכון, זה מים שבתוך בער, אוקיי, יש לי בער מים, עכשיו, אם הבער כבר מלא לגמרי, אז משם זה כבר נשפף. אבל אם אני צריכה לשים דלי ולדלות את המים, זה כבר עבודה. Okay? אז יש סוגים שונים של השקיה, ככל שזה דורש טרחה יתרה, אנחנו לא מתירים. אם יש רק חשש לטרחה יתרה, כמו המעיין שיצא בתחילה, אז לא חוששים. שוב, זה לפי המשנה. נראה שיש דעות שונות בנושא תקופת התנאים, שנראה אותם בהמשך. וזה גם טיפוסי לגמרא, שאנחנו קודם מתחילים עם משנה, אחר כך הגמרא תגיד, אבל זה לא בדיוק מוסכם על כולם מה שנאמר במשנה. ומה עוד אי אפשר לעשות? אין עושים עוגיות לגפנים, אוקיי, אנחנו לא מדברים ממש על עוגיות, אלא מה זה עוגיות? זה עיגולים כאלה שהם חפרו מסביב, מתחת לגפן, כדי שזה יתמלא מים. אז אסור לעשות את זה בכל המועד, כי גם זה טרחה יתרה להתחיל לחפור ביום טוב, בכל המועד. רבי אלעזר בן עזריה אומר, אין עושין את האמה בתחילה במועד ובשביעית, וחכמים אומרים, אוקיי, עד עכשיו דיברנו שיש כבר אמה קיימת, ואנחנו רוצים להשקות דרך האמה. כאן השאלה האם אפשר לבנות את האמה בכל המועד. אז אומר רבי אלעזר בן עזריה, אסור לעשות את זה גם במועד וגם בשביעית. וחכמים אומרים, עושין את האמה בתחילה בשביעית. כן מותר לבנות אמה בשביעית, כי מה אסור בשנת השמיטה? לעבוד את האדמה. עכשיו זה לא עבודת האדמה, לבנות אמה זה עבודת בנייה, אז בכל המועד אולי נאסור, אבל לא בשמיטה, כי זה לא עבודה, כן? אז זה לא עבודה בשדה. עכשיו, מה אומר רבי אלעזר בן עזריה? הוא חושב שלא, כי אנחנו בונים משהו לצורך השקיה, אז הוא חושב שזה בעייתי בשביעית,
אבל חכמים אומרים שזה בסדר, דווקא בשנת שמיטה, ומתקנים את המקוקלת במועד. אם יש אמה שמקוקלת, אז אני יכולה לתקן, בוא נגיד שזה התמלא אבנים, וכן יש צינור או משהו, והצינור התמלא באבנים, אני יכולה להכניס ולתקן. אבל לא עושים את זה בתחילה, כן? לא בונים, אבל כן מתקנים. ומתקנים את קלקולי המים שברשות הרבים, אוקיי, כאן, נכון, רק שנייה, מקוקלת, זה אולי יש אבנים או משהו, זה משהו אחר שיש אבנים אולי שחורסים, עושים איזשהו בעיה באמה, גם את קלקולי המים שברשות הרבים, אם יש לי באר מים ברשות הרבים, כאן אנחנו מדברים על הצנרת, ויש צנרת שמשם המים מגיעים לאנשים לשתות, כן, כל מיני מקומות שאנשים, כן, עשו בורות מים לשתייה, אם יש, זה מקוק, אז זה גם מותר לתקן, וחוטטין אותם. אוקיי, יש שני סוגים של תיקונים, אחד זה איזשהו הסתימה בצנרת, זה הראשון, והחוטטין זה אם זה מתמלא אבנים למטה, ואז המגשמים לא יכולים למלות את הבור, כי בעצם חלק מזה תפוס על ידי אבנים, אז אפשר להוציא את האבנים. אוקיי, אז זה שני דרכים שכן מותר לעשות, אפילו בכל המועד. ומתקנים את הדרכים ואת הרחבות ואת מקוות המים, ועושים כל צרכי רבים, רציתי להמשיך, כי מה שווה בקטגוריות האלו? כל זה דברים שאולי כן יש צרכה יתרה, כן, להיכנס לבור ולהוציא אבנים גדולים שנפלו, גדולות שנפלו לתוך הבור, או לתקן דרכים, או רחובות, או מקוות מים, כל התיקונים האלו, אולי זה באמת צרכה, אבל בגלל שזה צורכי רבים, אנחנו מתירים אותם. Okay, אז שוב, יש כל מיני כללים כאן, דווקא כאן, המשנה כן נותנת איזושהי הגדרה כללית, שזה צורכי רבים. Okay? למרות שכל המושגים האחרים, הפסד, תרחה יתרה, כל זה לא מוזכר במשנה בכלל. ועושים, ומציינים את הכברות, עכשיו רצו, כן, במיוחד אנחנו בכל המועד, אנשים מגיעים לבית המקדש, כהנים צריכים גם, כן, הרבה אנשים בדרכים, צריכים לדעת איפה יש כפרות, כי כהנים לא יכולים לעבור על קבר, אז אם, כן, במיוחד אם אנחנו מדברים על פסח, אנחנו אחרי תקופת הגשמים, הרבה דברים נהרסים על ידי הגשמים, אז אפשר לציין, אם יש קבר במקום, זה מותר אפילו בכל מועד, ויוצאים אף על הכליים. זה, הכליים, גם דיברנו על כך דווקא בסוף מסכת מגילה, שהם בעצם היו מכריזים, כמו שהכריזו על השקלים, כשלמדנו על שבת שקלים, גם הכריזו על הכליים. זה בעצם התקופה שאנשים היו, הכליים היו צומחים בשדה, שזה שני דברים שצומחו זה ליד זה, וצריכים להוציא אותם. עכשיו, יוצאים אף על הכליים באיזשהו שלב, אם אנשים, הם היו מודיעים לאנשים, תוציאו את הכליים. אם הם לא עשו, הביתים היו שוכים שליחים, והיו מגיעים לשדות ומוצאים את הכליים. עכשיו, זה לא כזה תרחה להוציא כליים מהשדה, כן? זה לא הרבה תרחה, כן? יש משהו שצומח ליד, פשוט מוצאים אותה, וזה מותר לעשות גם בחול המועד. אוקיי. אני רוצה רק לגעת במשהו בקטנה. המשנה התחילה עם משקים בית השלחים במועד ובשביעית, כן? ואז כתוב, אבל אין משקין לא ממאה הגשמים ולא ממאה הקילון, ואין עושים מגיעות לגפנים, ואין הזכור כאן האם מדובר במועד או גם בשביעית. ויש מחלוקת בין הראשונים, באמת, האם בקטע הזה מדברים גם על שביעית או לא על שביעית, יש בעניין הזה מחלוקת, אני לא אכנס לזה כרגע. אוקיי, הגמרא מתחילה ואומרת, יש משהו מוזר במשנה. המשנה התחילה עם שני מקרים. בין ממעיין שיצא בתחילה, שאמרנו, זה יותר, היינו חושבים שזה בעייתי, כי זה חדש ואולי זה יישבר, זה ייפול, ונצטרך לתקן. אז אם כן, השתי יש לומר ממעיין שיצא בתחילה, דעתי לימפולי, כן? ובעצם, בכל אופן, למרות שזה אולי ייפול, משקין, מותר להשקות בכל אופן. אז ממעיין שלא יצא בתחילה, תלועתי לימפולי, מבעיה? אז למה צריך להזכיר מעיין שלא יצא בתחילה? אחרי שכבר אמרנו, למרות שיש חשש לתרחה יתרה, אנחנו לא חוששים,
אז ברור שאם אין את החשש הזה, ברור שיהיה מותר להשקוע, אז למה צריך להזכיר את המקרה הזה? אז אמרי, איץ צריך, לא באמת צריך. למה? כי איתן המעיין שיצא בתחילה, הווה אמינה החוד בית השלחינים, בית הבעלו, משום דעת אליהם פולה. אוקיי, אפילו אני חייבה להפסיק, כי מה זה בית הבעל? אוקיי, עד עכשיו דיברנו על בית השלחים. משמע מהמשנה, שאנחנו רק מדברים על איזה סוג של קרקע, שדה, שדה של בית השלחים, שאמרנו או שזה בהר, או איכשהו זה שדה, שדורש המון מים ולא יסתפק במקשמים. ולכן, זה מה שאנחנו קוראים הפסד אם לא נשקע את השדה. לעומת בית הבעל, מה זה בית הבעל? זה בדיוק ההפך. זה שדה שיכול להתקיים בלי שאני משקע את השדה. אז אם כן, לא יהיה מותר ביום טוב. עכשיו, אם אני רק מזכירה את המעיין שלא יצא בתחילה, אם אני רק אזכיר את זה במשנה, מה נגיד? נגיד שהמשנה מדברת על בית השלחין, ובבית השלחין מותר מעיין שלא יצא בתחילה, אבל מה נחשוב לגבי שדה בית הבעל? שבעצם, כן, אז בואו נחזור למילים, איתן המעיין שיצא בתחילה, מה הווה אמינא הייתי חושבת, החרוד בית השלחין אין בית הבעלו. מקרה שכזה, בגלל החשש שמה זה ייפול, אז, ובגלל שיש הפסד, אנחנו נטיל בית השלחין, אבל כשאין הפסד, ומדובר בבית הבעל, דווקא אני לא אוכל, נכון? אבל אז מה נחשוב? רק שם אני לא אוכל, בגלל שיש חשש לטרחה יתרה. אבל, ואז בבית הבעל לא, כן? אז מה שמשמע מהמשנה, מה שלא כתוב, מה שלא כתוב במשנה, איפה שיהיה, לא יהיה מותר להשקות. וזה ברור מהמשנה, שרק בית השלחין מותר, בית הבעל לא. אז אם כן, מה נחשוב? ששם דווקא דווקא בבית, במעיין שלא יצא בתחילה, אסור בבית הבעל, משום דעת אלים פולה. אבל מעיין שלא יצא בתחילה, זה לא עת אלים פולה, אבל אם יש לי מעיין, שהעמה כבר קיימת המון זמן, ואין חשש שמה יתקלקל, הרי, אז אין חשש לתרחה יתרה, ואני רק משקה שאין בזה תרחה יתרה, ואין חשש, שם אני אגיע למצב של תרחה יתרה. לכן, אולי אני אחשוב, אין אפילו בית הבעל נמי. אולי דווקא מותר בבית הבעל, למרות שאין הפסד, אבל גם אין תרחה. אז אם אין תרחה, אז מותר לי לעשות, אפילו במקום שאין הפסד. כמה שמלן, לא שנה ממעיין שיצא בתחילה, ולא שנה ממעיין שלא יצא בתחילה, בית השלחים אין, בית הבעל לא. לכן, המשנה הבאה ללמדנו שני המקרים, כדי להבין שלא משנה, שני המקרים אותו דין לגמרי, גם בבית השלחין הכל מותר, ובבית הבעל שלא צריך, כן, שאין הפסד, אסור לעשות הכל, למרות שזה לא תרחה יתרה, אוקיי? אז יש שילוב בין דברים. אנחנו צריכים גם שזה יהיה הפסד, וגם שזה לא תרחה יתרה. חשש לתרחה יתרה אנחנו לא חוששים, כרגע, לפי הדעה של המשנה, אוקיי? נסבך את הדברים עוד מעט. עכשיו הגמרא רוצה לצאת שנייה ולהגיד, אוקיי, דיברנו על בית השלחין, דיברנו על בית הבעל. מיני מושגים כאלו, כן? הם לא מופיעים בתנ״ך, לא, כן? מאיפה לנו המילים האלו שבית השלחין זה משהו שדורש המון מים, ובית הבעל זה משהו שלא דורש הרבה מים? אז מאיפה לנו המילים האלו? ומה ממש מדהי בית השלחין? לשנה דצחותה היא, כן? שזה מלשון סמא, כן? סמא למים. תכתיב. ואתה עייף ויגע, אנחנו מדברים על עמלק, קשר למסכת הקודמת, ומתרגמינן, ואת משלהי ולי. Okay, משלהי, ה' וח' מתחלפים, אז משלהי זה משלהי. עייף ויגע זה עייף, כאילו עייף מי הייתם צריכים לשתות. Okay? אז זה התרגום, כן? אם אנחנו גם נחזור למסכת מגילה, והתרגום על התורה, וזה, אז, okay. אז משם אנחנו לומדים את המילה הזאת. ומה עם השמדהי בית הבעל, לשנה דמייטבותא היא? איך אנחנו יודעים שבעל, עכשיו בעל היה יכול להגיד, כן, ההפך מצמא, כן, סווה או סווה ממים, אבל הם אומרים, זה מלשון להיות ביישוב הדעת, כאילו ביישוב שהכל טוב, הכל בנחת, כן, אני לא צריך שום דבר. אז מניין לנו את זה? דכתיב, כי יבעל בחור בתולה, זה פסוק בישעיהו,
כמו שבחור יבעל, ונראה מה זה בדיוק יבעל כאן, בתולה, יבעלוך בניך, ומסוס חתן הקלה, יסיס עלייך אלוהיך. אוקיי? מדובר על ירושלים, שבעצם יבעלוך בניך, אוקיי? זה משהו חיובי, נראה עכשיו מה אומרת התרגום שם. ומתרגמינן, הרי זה כי, כאשר, כמדמיתות העולם, כמו שמתיישב העולם, אולם, שזה נער צעיר, עם ביטוטה, אז כאשר יבער זה, אשר מיטוטה, מתיישב, כמו שמתיישב בחור עם ביטולה, יתייתפון בגבך בנייך, יושב בנחת, כן, בתוכך, את הבנים שלך. אז מה אנחנו רואים כאן? רואים שבער זה מלשון יישוב, אוקיי? בנחת. פתרנו את העניין האטימולוגי, עכשיו נחזור למה שאני רמזתי לכך במשך כל השיעור, שהגמרא עכשיו שואלת, מנתנה דפסידה אין הרווחה לא? מי התנה שאומר את הדברים של משנתנו? שמה? Okay, שני דברים יצאו מהמשנה שלנו. עכשיו זה פסידה אין הרווחה לא. אם אנחנו רוצים למנוע הפסד, מותר לעשות ביום טוב. אם אנחנו רוצים להרוויח, כאילו לקחת משהו, שדה בעל זה משהו שלא דורש המון מים. אם אני אשקה את זה, הרי אני אעשה את זה ליותר, שהדברים יצמחו יותר טוב, אבל לא יהיה הפסד, אוקיי? לא שום הפסד בדבר. ואם כן, זה אומר, זה המשנה. פסד האם, אבל הרווחה לא, אוקיי? זה דבר ראשון שלומדים מהמשנה, רק שדה שלחים ולא שדה בעל. דבר שני, אפילו במקום סדה, מתרחנה מלא תרחינה. אבל אפילו בבית השטחים, מה למדנו מהמשנה? אם זה תרחה יתרה, לא חשש לתרחה, שזה, כן, אנחנו צריכים להבחין. חשש לתרחה זה מעיין שלא יצא, שיצא בתחילה, שיצא ממש עכשיו, ואם כן, יש חשש. אבל כשבאמת יש תרחה יתרה, כמו למשקות ממי גשמים, או ממי הקילום, ועוגיות לגפנים, אז אי אפשר. אז מי בעצם התנה שאומר כזה דבר? אז אמר רב הונא, רבי אליעזר בן יעקבי, הגמרא תציע הצעה אחת, לא תצליח, נדחה, ונציע הצעה שנייה. הצעה הראשונה, שהמשנה הולכת כפי שיטת רבי אליעזר בן יעקב. מה אמר רבי אליעזר בן יעקב? דתנן, רבי אליעזר בן יעקב אומר, מושכין את המים מאילן לאילן, אם יש לי מים ליד אילן אחד, ואני רוצה למשוך את המים לאילן אחר שצריך, אז מותר לי לעשות, ובבד שלא ישקה את השדה כולה. אני לא יכולה להביא את המים, כן יש לי שדה עם כמה אילנות, ובאמצע יש שדה, אני לא יכולה להשקות את השדה באמצע, אני צריכה לבנות תעלה, כדי להעביר את המים לאילן אחר, אבל לא שזה יגיע לכל השדה, כי זה אין צורך. אז מה אנחנו רואים כאן? פסדאין, הרווחה לא. כי השדה לא צריך את המים. כאילו זה רק להרוויח שזה יהיה יותר טוב. האילנות הם אלו שחייבים את המים. אז זה נשמע כמו המשנה. אבל מה הבעיה? אם הוא דשם עלי לרבי אליעזר, הרווחה לא, אבל תראה במקום פסדא, משם עלי אמרנו שיש שני דברים במשנה. אחד, זה ההבדל בין פסדא להרווחה. זה נכון, מצאנו את זה בדברי רבי אליעזר בן יעקב. אבל אחרת, שאפילו במקום פסדה, מתרחנה מלא תרחינן, שאסור לעשות תרחה יתרה אפילו כשיש הפסד, זה לא מופיע בדברי רבי אליעזר בן יעקב. ולכן אי אפשר ללמוד ממנו. אוקיי? אז בואו נמשיך הלאה. אז זה היה רב הונא, הצעתו לא התקבל. אלא אמר רב פאפא, המאני רבי יהודה היא דתניא, וזה גם חלק מהדברים האלה מופיעים גם בתוספתא, במיוחד שיטת רבי מאיר. אבל זה לוקח מברייתא ולא מהתוספתא. דתניא, וכאן נראה פתאום גישה אחרת של רבי מאיר, זה לא מה שמעניין אותנו, אבל בכל אופן זה מעניין, כי עכשיו אנחנו פתאום רואים שמה שכתוב במשנה כאילו זה הלכה פשוטה, זה לא מוסכם על כולם. וגם עשיתי טבלה כאן לסדר את כל ה... אם תסתכלו בדף נלווה, יש טבלה עם כל מיני אפשרויות, כאילו כל הדעות שמופיעים כאן בברייתא. אוקיי? אז בואו נתחיל עם הברייתא. רק אכניס את זה שוב לצ'אט למי שהגיע מאוחר, אפשר לפתוח, אוקיי. עכשיו בואו נראה את הברייתא. מעיין היוצא בתחילה, עכשיו שימו לב וזה יהיה חשוב בהמשך, לא מוזכר מעיין שלא יצא בתחילה,
רע, מוזכר מעיין, שהמה היא חדשה בעצם. מעיין היוצא בתחילה, משקין ממנו אפילו שתי בעל, דברי רבי מאיר. Okay, רבי מאיר אומר, okay, כאן זה בניגוד למה שראינו מקודם, שיש שיטה בתנאים, רבי מאיר, שהוא דווקא תנא מאוד, כן, מאוד מפורסם, אפילו במקום שאין הפסד, שתי בעל, שלא צריך, זה להרווחה, מותר אפילו, ואז מה כתוב? אפילו במעיין היוצא בתחילה, אפילו שיש חשש לצורך היתרה, בגלל שזה לא צורך היתרה כרגע, מותר אפילו כשזה להרווחה. זה בטוח לא המשנה, זה גישה אחרת לגמרי. זה גישה שחשבנו בטוח שזה אסור, שתי הבעל, אז הוא אומר משהו אחר מהמשנה. רבי יהודה אומר, עכשיו תזכרו, זה השיטה שאנחנו רוצים להגיד, תואמת משנתנו, וצריכים למצוא שני דברים כאן, גם שהפסד מותר והרווחה לא, אבל גם במקום הפסד, אם זה תרחה יתרה, זה גם לא, לא אפשרי. Okay? אז מה אומר רבי יהודה? אין משקין אלא שתי בית השלכין שחרבה. Okay, אנחנו כרגע לא בדיוק יודעים מה זה חרבה, עוד שנייה ונסביר, פשוט נמשיך עם הברייתא ואז נחזור. רבי אלעזר בן עזריה אומר, לא כך ולא כך. גם דבריו לא מובנים, אז הגמרא צריכה להסביר גם את רבי יהודה עכשיו וגם את רבי אלעזר בן עזריה. לפני שנגיע, יש עוד משהו נוסף בברייתא, יתר על כן, אמר רבי יהודה, לא יפנה אדם אמת המים וישקה לגינתו ולחורתו בחלוש המועד. אי אפשר לפנות, כן, לשנות את אמת המים דווקא בחול המועד. Okay? אז עכשיו. מהי חרבה? אילם החרבה ממש, חרבה זה נשמע התייבש לגמרי, נכון? אז עכשיו, מה אמר רבי יהודה? אין משקין, אלא שתי בית השלכין שחרבה. אז אומרים, אם זה התייבש לגמרי, אז למה לי דמשקה לה? אם יש לי שדה שהתייבש לגמרי, זה לא יעזור אם אני אשקה את השדה, הכל עבוד. אז זה בטח לא מה שמדובר כאן. ולכן הם אומרים, אל אמר הבעיה, שחרבה ממעיין זה ויצא למעיין אחר. היה מעיין שהביא מים בתוך השדה הזאת. עכשיו, המעיין הזה התייבש. עכשיו אני רוצה להביא מים ממעיין אחר לתוך השדה. כן, זה בדיוק להשקות. זה מותר. אז שחרבה, לא מדובר על השדה שחרבה, אלא מעיין שחרבה. אז זה הדבר הראשון שאומר רבי יהודה. שאין משקין אלא שתי בית השלכין שחרבה. אנחנו רק מדברים שמותר לעשות כזה דבר אם יהיה הפסד, כי זה בית השלכין. כרגע זה תואם את החלק הראשון של המשנה שלנו, הדבר הראשון שאומר התנה, שמותר להשקות אם זה הפסד. עכשיו אנחנו צריכים לחפש בדברי רבי יהודה, אבל אי אפשר לעשות אם זה טרחה יתרה. אז איפה הוא אמר את זה? אז זה הדבר השני שהוא אמר. לא יפנה אדם אמת המים וישקה לגינתו ולחברתו בחלוש המועד. כאילו אסור לעשות, זה כבר תרחה יתרה. אז מותר בית השלכין, אם זה, כן, לקחת מעיין ולהעביר את זה דרך השדה, אבל אי אפשר לפנה, כן, לא יפנה אדם עמת מים, שזה כבר תרחה יתרה. Okay? ובכך מצאנו מישהו שתואם את הדעה במשנה. וכאן הם פשוט רוצים, לפני שנמשיך הלאה, להסביר את דברי רבי אלעזר בן עזריה, שאומר, לא כך ולא כך. אז מה הוא התכוון? לא כך ולא כך. לא שנה חרב מעיינה, לא שנה לא חרב מעיינה. מעיין שיצא בתחילה, לא. הוא חולק על המשנה ואומר, לא. אם זה מעיין שיצא בתחילה, עכשיו אנחנו מגיעים לשיטה שכן מחלקת בין שני המעיינות האלו. אם זה מעיין שרק עכשיו התחיל לצאת, יש חשש שמא האמה תתקלקל ואני אבנה חשש לתרחה יתרה, זה כבר אי אפשר. אוקיי? לא רק תרחה יתרה, גם חשש לתרחה יתרה אסור. עכשיו, בואו נחזור לרבי יהודה. כרגע הם אומרים, רבי יהודה בדיוק כמו המשנה. אבל, שימו לב, בברייתא הזאת, רק התייחסו למקרה שמעיין שיצא בתחילה, ולא דיברו על מעיין שלא יצא בתחילה. אז עכשיו אומרים, ממאי? דילמה, כאן לא קם רבי יהודה בית השלכין, אם בית הבעל לא, אלא אם אנחנו רוצים למצוא משהו שתואם את המשנה עכשיו, כדי להתאים למשנה, מה למדנו בתחילת הגמרא? שהמשנה דיברה גם על מקרה של מעיין שיצא בתחילה וגם מעיין שלא יצא בתחילה. המשנה דיברה על בית השלכין, זאת אומרת, כל מה שמותר בבית השלכין במשנה,
אסורה בבית הבא. זאת אומרת, גם מעיין שיצא בתחילה, וגם מעיין שלא יצא בתחילה, שאין חשש לתשוחה יתרה, גם זה אסור כשאין הפסד, כשזה להרווחה, נכון? אז עכשיו אומרת הגמרא, אבל מהברייתא אי אפשר להשמיע כך. מהברייתא זה נשמע רק מעיין שיצא בתחילה שיש חשש, זה מותר בבית השלוחין, אבל אסור בבית הבעל. אבל אם אין חשש לתשוחה יתרה בכלל, אז אולי דווקא אפשר להשקוע שדה בית הבעל. כי שוב, כי הנושא של הברייתא זה רק מעיין שיצא בתחילה, לא מזכירים בכלל מעיין שלא יצא בתחילה. אז בואו נקרא את זה בפנים. דילמה, כאן לא קמה רבי יהודה בית השלוחין, אם בית הבעל לא, מתי הוא יתיר דווקא בבית השלוחין ולא באסר בבית הבעל, אלא מעיין שיצא בתחילה? בגלל החשש שאולי זה יישבר. דילמה, אטלין פולה, אבל מעיין שלא יצא בתחילה, דילו אטלין פולה שאין את החשש, אפילו בית הבעל נמי, אולי הוא דווקא מתיר בבית הבעל, ואז רבי יהודה בברייתא לאו דווקא תואם את משנתנו. אז מה התשובה של הגמרא? התשובה מאוד מעניינת. אם נסתכל בדברי התנאים שראינו עד עכשיו, שבו נניח שזה כל דעות התנאים שקיימות, וזה ההנחה באמת, אז הגמרא אומרת, אם כן מתניתן, אמן תרמיין, הרי על מי אפשר להטיל את משנתנו? זה לא תואם אף שיטה, אם לא נגיד שזה תואם שיטת רבי יהודה, אז אנחנו תקועים ולא מוצאים תנה שמתאימה לדברי המשנה. והם לא מוכנים לקבל שיש איזשהו תנה אי שם שלא שמענו עליו, ואם כן, הם אומרים, כנראה, אנחנו בלית ברירה, חייבים להגיד שלמרות שנושא הברייתא הייתה רק מעיין שיצא בתחילה, כנראה מדובר גם במעיין שלא יצא בתחילה. שאין חשש לתשוחה יתרה, ואז בא רבי יהודה להגיד, זה רק מותר כשיש הפסד ולא כשאין הפסד, וזה בדיוק מה שכתוב במשנה, אוקיי? אז שוב, אני ממליצה לכם, אין לי זמן בשיעור, אבל אני ממליצה לחזור לטבלה ולעבור על השיטות השונות, כדי להבין, כן, לסכם את השיטות. עכשיו הם אומרים, אלא, אז ברור אם כן, רבי יהודה לא שנה מעיין שיצא בתחילה, ולא שנה מעיין שלא יצא בתחילה, בית השלוחין אם, בית הבעל לא, למרות שזה לא היה הנושא של המשנה, מעיין שלא יצא בתחילה, אנחנו נניח שזה גם נכון. אוקיי? והוא מבחין בין עיקר ההבחנה שלו זה בין בית השלוחין לבית הבעל, ולא בין מעיין שיצא בתחילה שיש חשש, לבין מעיין שלא יצא בתחילה שאין חשש. עכשיו, מה נשאר להם להסביר? אז אם כן, למה כתוב בברייתא רק מעיין שיצא בתחילה? אז אם כן, אז הם אומרים, והיידי קטן עם מעיין שיצא בתחילה, לא הזכרו את המקרה השני, זה לא הודיעך כוחו די רבי מאיר. הם רוצים להגיד, עד כמה רבי מאיר מתיר? תאפילו מעיין, כי מה אמר רבי מאיר? אני מתיר, כן, מה שנזכר בברייתא הזאת, אני מתיר אפילו כשאין הפסד, אפילו בבית הבעל, בשדה שלא צריך את המים שלי. עדיין אני יכולה להשקוט להרווחה, אז בא להגיד, תאפילו מעיין, יוצא בתחילה, משקים ממנו אפילו שדה הבעל. הוא רצה להדגיש שגם כשיש חשש לתרחה יתרה, אפילו את זה רבי מאיר מתיר. יש לו גישה ממש מתירני, שאין לו בעיה להשקוט שדה בית הבעל, אפילו כשיש חשש לתרחה יתרה. אם באמת יש תרחה יתרה, זה הוא לא יתיר. אבל אם יש חשש, אני לא צריכה לחשוש לכך. Okay? ולכן דווקא נקטו את המקרה הזה. עכשיו נעבור לקטע השני של השיעור, יותר פשוט מהחלק הראשון, אני כבר אגיד, איתמר. איתמר זה הקדמה למחלוקת תנאים. המנקש והמשקה מים לזרעים בשבת, מחליפים נושא לדיני שבת, okay? אנחנו יודעים, יש להם את המלאכות שאסורים בשבת, כי נגיע לזה, כי זה, אנחנו נדבר על מלאכות של עבודת השדה. אתם תראו, מי שמנקש, מוציא אסבים לא טובים, ומשקה מים לזרעים, זה הנושא שלנו, נכון? מה עושים הפעולות האלו, נכון? אז השאלה כאן, מישהו מים מטרין הבק, שמישהו עושה מלאכה בשבת, צריך התראה כדי שיקבל את העונש. אז אני הולכת לנקש אסבים בשבת, את באה ואומרת, מישל, את יודעת שאם תעשי את זה, תהיה חייבת מלכות. עכשיו, זה לא מספיק שאת אומרת לי את זה. את חייבת להגיד לי, את תהי חייבת מלכות בגלל, או סקילה בעצם, כן, אם אני עושה את זה במזיד, דווקא זה יהיה סקילה, את חייבת סקילה אם תעשי כך משום מלאכה X.
איזה מלאכה זה? זה לא מלאכה להשקות, זה תולדה של אחת מהמלאכות. גם לנקש, אז תולדה שמה. אז רבא אמר משום חורש, רבי יוסף אמר משום זורע. ועכשיו נראה למה כל אחד אומר את שיטתו. אמר רבא, קבעתי דידי מסתב. כמו כשיטתי הגיוני, למה? כאילו, למה אני צודק? כי מה דרכו של חורש? מה עושה החורש? לרפויה ערה. הוא מרפא את האדמה, כן? מכין את זה לזריעה. הנה מי מרפא ערה, הרי להשקוט את השדה, לנקש את העשבים. זה דווקא עוזר לקרקע. אמר רב יוסף, קבעתי דידי מסתברה. מה דרכו של זורע לצמוחי פרם? מה עושה זריעה? זה גורם לפירות לצמוח, כן? לא, לא דווקא פירות, לכל מה שבשדה, לצמוח. החנמי מצמח פרה. עכשיו, כשאני מנקש הסבים, מנקש את הסבים, או אני משקה את השדה, זה גורם לדברים לזרוע. אז זה בעצם גורם גם לזה וגם לזה, נכון? אז אחד מדגיש את הקטע שזה מרפא את הקרקע, לכן זה חורש. השני אומר, לא, זה זורע, כי זה גורם לצמיחת הפרי. אז אמר לאבא לרבא, לדידה קשיה, ולרב יוסף קשיה, הוא הולך לרבא, והוא אומר לו, מה שאתה אומר זה קשה, וגם מה שרב יוסף אומר זה, זה קשה. למה? משום חורש אם, משום זורע לא, סליחה, לדידה קשיה לשיטתך, כי אתה אומר משום חורש, אבל אתה מתעלם מכך שגם יש זריעה כאן. ולרב יוסף קשיה, משום זורע אם, משום חורש לא, כאילו הוא מתעלם מזה שיש חרישה. הרי מה שבאי אומר, יש בעצם שני דברים שקורים כאן. זה גם מרפא את הקרקע וגם גורם לצמיחת הפרי. וכי תמה, ואם תרצו להגיד ממשיך הבאי, כל אחד יקטרתי, לא מחייב על אחד, אולי תגידו לי, שנכון שיש גם את זה וגם את זה, אבל בסופו של דבר, כשיש שני דברים רק מתחייבים אחד, הרי זה לא נכון. ובואו אני אוכיח לכם, אני רוצה שתחשבו בראש, אולי יש לחלק בין המקרים, אני לא נכנסת לזה, אבל בהחלט יש מקום לחלק, אבל הוא משווה את זה למקרה אחר. והוא אומר, והאמר רב כהנא, זומר וצריך לעצים, אם אני זומרת, אוקיי, זה לחתוך, כן, ואני צריכה לעצים, הרי למה זומרים? בכדי שהדברים יצמחו יותר טוב, מה שנמצא, נכון? אני זומרת גפנים, כדי שהגפנים יצמחו, אבל אם אני לוקחת את מה שגזמתי, ואני משתמשת בזה להסיק אש, אז אני בעצם חייב שתיים, אחד משום נוטע ואחד משום קוצר, הרי בפעולה אחת עשיתי שני דברים, אז גם כאן כשאני משקע, אני עושה גם זריעה וגם חרישה, אז אני אהיה חייב שתיים, בדיוק כמו המקרה הזה, ומסיימים עם קשיה, למרות שלדעתי יש דרכים לתרץ, אבל נשאיר את זה. זה בעצם מה שאבאי אומר גם לרבא וגם לרב יוסף, למרות שהוא פנה לרבא ספציפית עם השאלה, אבל זה היה השאלה השניהם. עכשיו רב יוסף מביא קושי הרבא. הייתי ברב יוסף לרבא, הייתי באיזה שהוא מביא מקור תנאי נגד אמורה, כי אמורה לא יכול לחלוק על מקור תנאי, והוא אומר, כתוב במקור תנאי, המנקש והמחפה לכליים לוקה. מי שמנקש הסבים, או מחפה לכליים, אוקיי? הוא בעצם שם אבק או אפר מעל למקום שהיה שם כליים, הוא לוקה. כי הוא בעצם עוזר לכליים להתקיים, כי לנקש זה בעצם לגרום לצמיחה. כשיש כליים, יש שני דברים שאסור להם לצמוח ביחד. אז אני עוזרת לצמיחה. רבי עקיבא אומר, אף המקיים, גם אפילו אם אני לא עושה שום פעולה, אבל אני משאירה את זה להתקיים, אני גם עוברת על איסור ואני לוקה. בשלמה לדידי, אז כאן בא הקושי של רבי יוסף. אוקיי, שוב, רבי יוסף אמר, משום זורע. והוא מקשה עכשיו הרבה שם משום חורש. אז הוא אומר, בשלמה דידי דאמין משום זורע. היינו דאסיר הזריעה בכלאים. הרי מה כתוב? שדך לא תזרע כליים. לא כתוב בשום מקום, לא תחרוש כליים. אז לשיטתי מובן למה מקבלים מרקות על המנחש. כי הוא בעצם גורם לדבר לצמוח, זריעה. אבל אם אתה אומר שזה משום חרישה, אלא לדידך, אתה אמרת משום חורש, חרישה בכליים, מי אסירה? אין איסור חרישה בכליים. אז אמר לי, משום מקיים, זה לא משום חרישה, אסור בגלל שהוא עזר לזה להתקיים, ואסור לקיים כליים אפילו בלי לעשות שום דבר, ולכן, אז אומרים, רגע, אי אפשר להגיד שזה מוסכם על תנא קמא, כי מה כתוב בברייתא? והעמד יקטני סיפא, רבי עקיבא אומר, אף המקיים,
כן, סליחה, זה תוספתא. רבי עקיבא אמר, אף המקיים מכלל דתנא קמא לאו משום מקיים, כן? כנראה תנא קמא חולק ולא חושב שלקיים זה אסור. רק לנקש, לעשות איזושהי פעולה אקטיבית, אבל לא לקיים. אז כדי לענות על זה, הוא בעצם צריך להסביר את התוספתא בצורה אחרת. כולה רבי עקיבא. זה לא שתי דעות, זה לא שיש תנא קמא ורבי עקיבא בא להוסיף המקיים, אלא כך קוראים את המקור. ומה טעם קמא? זה סגנון של מה הסיבה למה שכתוב בהתחלה. מה הטעם המנחש והמחפה בכליים לוקה? משום מקיים. הוא חייב משום שהוא מקיים את הדברים. זה לא משום זורע או חורש. כן? חורש זה לא יכול להיות כי אין חדשה. וזה לא זורע כי הוא לא חושב שלנקש זה פעולה של זריעה. אז הוא יענה, זה די פשוט. זה אסור משום מקיים, זה משהו מיוחד לכליים, לא קשור לשום משהו אחר. במקרה שלנו, בשבת זה משום חורש, בכליים זה משום מקיים. ואז איך קוראים את המשנה? התוספתא והמחפה בכליים לוקה משום מקיים, שרבי עקיבא אומר, אף המקיים, ואז דברי רבי עקיבא באים להסביר את החלק הראשון. מה הייתה מדרבי עקיבא? דתניא, כאילו מאיפה הוא לומד שלקיים זה אסור? סדחה לא תזרע כליים, אין לי אלא זורע, כי כתוב רק זריעה. מקיים מיניים, תלמוד לומר, כלאיים סדחה לא, אוקיי, לוקחים את הפסוק, בפסוק כתוב, את חוקותיי תשמורו, באמתך לא תרביע כלאיים, פסיק, סדחה לא תזרע כלאיים, למה מופיע כלאיים פעמיים? כי הם אומרים, תקראו את הפסוק בצורה אחרת, כן, בואו נפסק בצורה אחרת לפי הדרשה, לא, במקום באמתך לא תרביע כלאיים, שהכלאיים הזה מתקשר לבהמה, זה דווקא נקרא ככה, כלאיים סדחה לא, זאת אומרת, אי אפשר לקיים כליים בשדה שלך. ובכך הוכיח רבי עקיבא את שיטתו, ובכך הקושי של רבי יוסף הרבה, אנחנו מתרצים. זה לא משום חורש, זה משום מקיים, זה משהו אחר בכליים. Okay? אבל בעניין שלנו, זה יהיה משום חרישה. עכשיו נסיים עם שאלה האחרונה. תנן, משקים בית השלחים במועד ובשביעית. חוזרים למשנה. אפשר להשקות בית השלחים במועד ובשביעית. עד עכשיו התייחסנו רק לכל המועד. בשלמה מועד משום תירחו, שימו לב, שהגמרה עכשיו מכניסה את עניין התירחה וההפסד, משום תירחו, במקום פסדה, שרו רבנן, הרי זה תירחה, ומשום הפסד, החרמים יתירו, בסדר. אלא שביעית, בין למען דאמר משום זורע, ובין למען דאמר משום חורש, זריעה וחרישה בשביעית נשארת. אבל אם נגיד שזה זריעה או חרישה, איך אפשר, כן, בין אם נגיד שזה העניין, או בין אם נגיד שזה העניין, איך אפשר להטיל זריעה וחרישה בשביעית? הרי זה אסור מדאורייתא. כאילו, אם נדבר על חול המועד, קודם כל זה לא ברור מהתורה שממש מלאכה אסורה בחול המועד. ולכן, כן, אנחנו נטיל. אבל אם אנחנו מדברים על שביעית, הרי זה אסור מדאורייתא. אז איך אפשר? אז יש שתי תשובות בעניין, נתמקד בזה יותר מחר, אבל בואו נתחיל. אמר רבי, בשביעית בזמן הזה, ורבי דתניא, רבי אומר, וזה דבר השמיטה שמות, בשתי שמיטות הכתוב מדבר, אחת שמיטת קרקע ואחת שמיטת כספים, בזמן שאתה משמט קרקע, אתה משמט כספים, ובזמן שאי אתה משמט קרקע, אי אתה משמט כספים. הוא אומר בעצם, ואני אסביר את זה לפי, לא כל הדעות, אבל ששמיטת קרקע ושמיטת כספים, שמיטת קרקע הכוונה ליובר, שהקרקע חוזרת לבעלי הראשונים, כל שמיטת כספים, שזה שמיטה רגילה, שזה בעצם להפסיק לעבוד. אוקיי? אז אם כן, כשיובר לא נוהגת, כשרוב האנשים לא בארץ, יובר כבר לא נוהג, ואם כן, גם שמיטה לא נוהגת מדאורייתא, ולכן ברגע שמורידים שמיטה לדרבנן, כבר יש היתרים. Okay, ובכך פתרנו את השאלה. אבל רב אמר, זה רק לפי שיטת רבי, מה שהבאי אומר. הוא רוצה להגיד שזה לפי דעת כולם. לכן הוא אומר, אפילו תמר רבנה, אבות עשר רחמנה, תולדות לא עשר רחמנה. הרי התורה עשרה מלאכות. לא עשרה תולדות. השקיה זה תולדה של זורע או חורש, אבל זה רק תולדה, ותולדות לא אסורות בתורה, נראה בהמשך מאיפה הם לומדים את זה, זה לשיעור שמחר, שיעלה קצת בסביבות 8:30 הבוקר, אז שאפשר להקשיב ולהבין את התשובה הזאת בהמשך, שיהיה שבת שלום לכולם.